לי את מה שאני צריך. יש לי דברים שחשובים לי בחיים, את המשפחה. יש לי פה הכל. אבל אני פה תשוקה. אני התחתנתי עם איקס. היום זה דבר נהיה. אבל אין, זה אני. זה אני. זה לא שאני רואה את הפרדוקס כאן. אם נפרדתם, אז למה אתם נמצאים ביחד? מחוברים פלוס, עונה חדשה, ראשון עד רביעי, 8:15, בהוט 3 HD, הוט, טלוויזיה מקורית באמת.